פעם הייתם יכולים להמתין הרבה זמן בתור, רק כדי לגלות שהתרופה שאתם צריכים לא נמצאת במלאי. אבל היום אין סיכוי שזה יקרה. תכירו את השירות החדש של כללית, בדיקת מלאי בבתי המרקחת. פשוט נכנסים לאתר כללית בסלולר או לאפליקציה שלנו, לוחצים על האזור הכחול ובוחרים בשירות. כותבים את שם התרופה או את שם הציוד הרפואי, ולא לדאוג, המערכת יודעת להשלים בעבורכם את השם. ועכשיו לבית המרקחת. אפשר לחפש אותו לפי השם, לפי הקרבה הגיאוגרפית או לפי יישוב. זהו. עכשיו המערכת מציגה לכם רשימה של בתי מרקחת ואת המרחק שלכם מהם, ואפשר גם לראות אם הם פתוחים או לא. בוחרים את בית המרקחת שהכי מתאים לכם, ורואים האם התרופה נמצאת במלאי. אם היא חסרה, נציע לכם תרופה חלופית הנמצאת במלאי. מעולה, אפשר לצאת לדרך. ועוד דבר קטן. את כל המידע החשוב על התרופה שלכם תוכלו למצוא במדריך התרופות שבאתר כללית. כי אנחנו בכללית עובדים בשבילכם, והכי חשוב, שנהיה בריאים.